טוב, אנחנו באבן העזר, רבי וולף קם, בסימן סמר ו, אנחנו באמת בסיף זין, אבל בואו נחזור מהר בסיף ו. אנחנו אומרים, כמה שיעור הכתובה, אז אמרנו ששיעור הכתובה לפתולה זה קף קף 200, 200, ולאלמנה מנה. ושל זו וזו כסף בדינה. עכשיו ראינו שיש באמת מחלוקת בראשונים על איזה 200 זוז מדובר. האם מדובר על 200 זוז מדינה, שבכל זוז של מדינה יש שבע חלקים נחושת וחלק אחד כסף טהור, כן? או מדובר על 200 זוז סחורי, שזה כסף טהור ממש, כן? אז אמרנו שזה מחלוקת. פה המחבר פוסק לכולה, זאת אומרת לסכום הכי קטן, שבאמת אתה חייב לתת רק 150 גרם, אבל אם הוא פרות או יותר זה 150 גרם, זאת אומרת 25 כסף, לא 200, כן? 8 פחות. אז הוא אומר, פה נוטים, you understand the revolve or not? זאת אומרת, מחלוקת, which type of money we speak it? כסף בדינה או כסף צחורי? זאת אומרת, 200 זוז, which זוז? איזה זוז? יש ראשונים שאומרים איזה זוז מדובר, כסף בדינה, מה זה כסף בדינה? יש לך שבע חלקים נחושת, שזה גורניש, וחלק אחד שהוא כסף מלא. So I thought 200 zoos is enough to keep it going for a year. That is minag, not halacha. Not halacha Moshe Messina. We're speaking here about in the level of Torah. A level of Torah, אתה נוסע, אתה מתחתן עם בתולה, you have to give her 200 zoos. אתה מתחתן עם אלמנה, 100 zoos. זהו. כמה זה 200 זוז? מחלוקת ראשונים. האם 200 זוז זה 200 כסף מדינה, שזה כל אחד שבע חלק נחושת וחלק אחד של, של כסף. אז באמת לפי השיטה הזה זה רק 25 כסף, שזה משהו כמו 150 גרם, שזה בכלל לא הרבה כסף. זה משהו כמו 200 דולר. או לא, כסף צחורי, כסף צחורי, זאת אומרת שצריך להיות הכל כסף. 200 זוז של כסף. שזה משהו כמו 980 גרם, שזה משהו כמו 1,000 דולר. כן? זה המחלוקת. אז המחבר פסק, שבאמת חייבים את המינימום 25 מטבעות כסף, שזה באמת כסף מדינה. נמצא כתובה בתולה, הם למד זי דינרים, דריים, וחצי כסף צרוף, וכתובת אלמנה מחציתתה, וכתובת אלמנה זה חצי שהם יהיו תחת רעים וגימל רביעים כסף צרוף. אומר הרמה, עיין ביורי דעה, סימן רצדיק דלת, למטבע שיקחה דרם וכל זה לדעת קצת הפוסקים. אומר, כל מה שהמחבר אומר, זה רק לדעת קצת הפוסקים, שספרה עליהו שכתובה בתולה אינו רק זוז, זוז זה דרבונו, זה הרי וזה הרמם, זה הרן, כן? ומאתיים של בתולה עולים שישה סלעים ורבע, ויש מי שמשך כתובה בתולה יוד זהובים, והאלמנה חמישה זהובים, אבל לדעת יש פוסקים 200 של בתולה ומנה של אלמנה, כן? משארים בזוזה מדורייס, שהוא חטא פעמים יותר, בגלל שלא לא אומרים, זה לא זין חלקים נחושת וחלק אחד כסף, אלא הכל כסף. וכתבו, לכן נהגו לכתוב בכתובה, האשכנזים נהגו לכתוב בכתובה 200 זוזי דורייסה, סחורים. דחזי לכי מדורייסה, כותבים דחזי לכי מדורייסה, זאת אומרת 200 זוז. ושאומרים דקודבים דחזי לכי סתמו, או מנהג לכתוב לבטולה דחזי לכי מדורייסה, אבל לא לאלמדו. וכל זה במקום שאין מנהג, אבל במקום שיש מנהג, מה שגובים הולכים אחרי המנהג, כמו שהתבהר לכמה. זה כלום, כן? טוב, זה ראינו אתמול, בוא נעשה זין, עכשיו. אם יחצה להוסיף, על זה מוסיף. מי שרוצה לו, אמרנו שהכתובה מחולקת בשלושה דרגות. יש עיקר הכתובו, יש הנידוניה, זה נראה, שאני רוצה לכתוב כל הכסף שהיא מכניסה
הוא צריך לכתוב כנגד שהוא מתחייב להחזיר לה. ושלישי, תוספת הכתובה. אוקיי, כאן יש לנו שאלה. כן. תכלס, what do people Ashkenazim, when they write to a mezuz, what amounts do they say they'll give? Is there a certain amount, like they say 10,000 shekels, is there a certain... לא, סך הכל, סך הכל. אשכנזים הם מביאים שלושה דברים. משארים קודם כל כמה, עיקר הכתובה זה משהו כמו $1,000. מינימום, חייבים. אחר כך שתיים, לא. נידוניה. נידוניה, כמה היא הכניסה? אתה צריך להישאר. אז כמה היא הישאר? בוא נגיד שהיא הכניסה $5,000. אז זה $6,000 כבר. כמה אתה מוסיף? בוא נגיד $6,000. סך הכל $12,000. Three, the Ketubah is this. Is okay, so when you're a Masada Kedusha, they don't know from Adam. And they have... So you said more or less, come here, how much you want to give? And he said, you told me, anyway, you have to pay. Plus, Nidunya, she brings you something. How much? So she doesn't bring you anything. She brings nothing, so it's just to save it. I said, and you doing? Are you doing? Are you no, doing the pass? I don't want to give it to. Why should I write to Sefes? So don't you do? So it's $1,000. Why put you? No, $1,000. As at the kotev, my time zoom schuri. Why stick in account? Because you want to show that you like her, that you're not a kamsan. No, she understands. Don't worry. No, but the question is this: they have, but the kind of speaking, they people don't want your business to know how much. He put down how much the wife put down. In other words, they were still mind your own business. No, you have to write it in the Ketubah. If you want to mevater, if she wants to mevater. No, but in other words, what do you say? You say, how much did your wife bring into the... Yes. You asked them that, these questions? No, I never asked. I said, more or less, because they don't care, how much you want to give Sarah a call, and I explain them l'kape what is. אני אומר להם, עיקר כתובה אתה חייב, נידוניה אתה צריך להישאר, וכמה אתה צריך להוסיף. סך הכל כמה זה? אז $26,000, $12,000, $52,000. But you write dollars or you write shekels? מה שאתה רוצה, גם דולר, גם שקלים. You write in the consumer shekel? שקל או דולר אמריקאי? Sterling. Sterling? The main thing is what... Or euro? Canadian. The main question is what does the rabbi get? You don't get so much. החתונה האחרון שעשיתי היה מחלוקת. הקהלה התקשרה, she told me, אני סומר עליך, I'm trusting you that you don't put a sauce low כתובה. That you give me a good כתובה. Good deal. Yeah, I call him and he said, no, I just want to give that and zero, no more. He gave me, how much he gave me? I said, I forget. טוב, זה החיים. What's the normal thing? Thing is more or less people give like you said for 1 year, to live 1 year, for me to lie. Minag, more or less. Okay, אם ירצה, אם ירצה להוסיף על זה, אם ירצה להוסיף על זה, מוסיף. אבל, a generous person, אם ירצה להוסיף על זה, מוסיף, וזה נקרא תוספת שמוסיף, ויש דברים שדינו בהם כעיקר כתובו, ויש דברים שהוא חלוק בהם מעיקר כתובו, כדי כמה. ודאי, יש תוספת כתובה, דינם לא ככתובו. למשל, אם הוא מת לפני הכתובה, לפני החופה, הוא לא חייב תוספת כתובה, הילדים. No, but if you write the כתובה before, and they did the kinyan. So before the כתובו. But I, after Yerushim, you have. No, that's... Yeah, you're right, today it don't exist. Yeah. But let's... Like, no, you're right. That's the first. You're right. We speak in the time of the Gemara. That you did the Yerushim first. With my Skodash. If Yerushim is before, you have the כתובה. But you have only the כתובה. You don't have to accept the כתובה. There's another Kamino. See. And there's no need to accept the כתובה before the כתובה. Your question, Rabol. אתה לא צריך לכתוב, אם אתה מוסיף, אתה כותב סך הכל. אתה לא צריך להגיד בסך הכל הזה, זה וזה וזה. ואין צריך לפרש עיקר הכתובה מפני עצמה. והתוספת מפני עצמה. אלא כל ביחד, אם יחצה.
אתה כולל הכל ביחד. נו. וסבורו ליהודי צריך לכתוב הכתובו כמנהג המדינו. מבנה עצמה, ואת עושה מבנה עצמו, וכן נוהגים. אבל הוא אומר, זה המנהג אשכנזים. מנהג ספרדי, אני חושב שהכל כלול. סך הכל וזהו. מנהג אשכנזים זה לפרט. פרט בפרט. עיקר הכתובה במאתיים זוזי צרורי. לכי דורייס. ותוספת כנגדה. המנהג זה תוספת כנגדה. ועוד 200 זוז. כנגד נידוניה. ועוד תוספת. סך הכל וכו'. חבר, we don't have a כתובה here. Yeah, forget it. We don't have a ketubah here, no. You don't bring that one. ואם יש משפחות שכולם נוהגים בתוספת, אני צריך לכתוב כל אחד מפני עצמה. אוקיי. כתובה שמה. אוקיי, אז זה כבר, וכתב, ודין נידוניה, כן? והנהלת למאה דינרים, והוסיף לה מנדילי כך וכך. זהו, אז זה מה שככה כותבים נידוניה. נידוניה, דנעלת למאה דינרים, she bring to him, היא הביאה בבית מאה דינרים, והוסיף לה מנדילה, והוסיף לה משלו כך וכך. ואין ניקח כתובה בכלל, וצריך לשלם לה מפני עצמו עד שיהיו כתוב, ויבינה לכי, מותר בתולוכי, כסף זוזי, אלף, ואז ייקח הכתובה בכלל. אבל אם הוא כותב את השפה, ויבינה לכי, אני נותן לך, מואר בתולכי, מואר בתולכי זה כתובו, כסף זוזה, אלף, יותר מ-200, ואז עיקר הכתובה בכלל, בגלל הכל כלול במואר בתולכי. כן? אוקיי, לא צריך, אין פה. חטא, יש מי שאומר שאין צריך לקניין בשעת הנישואים, כמו שנותן, כמה שנותן, סליחה. יש מי שאומר שאין צריך קניין בשעת הנישואין, כמה שנותן. ויש חולקים. אז יש מחלוקת אם צריך, אם תוספת כתובו, או הכתובה צריך קניין. יש אומרים שלא צריך, למה? זה כלול בנישואין. יש תא. בדיוק יש תא, יש חתונה, יש הכל. למה צריך לעשות קניין? ויש חולקים. אבל הרמה אומר, ויש חוקים, ככה אנחנו נוהגים. כן. בוא נראה מה, אה? בוא נראה את החם. למד ג' שאין צריך קניין בשעת נישואים. דין זה כתב התוספות בשם רב. היי גאון. וכן כתב הריבש. וכן משמע מדברי הר"ן. שחולק על ירושלמי, דאמרו, לא מענה אחרי נישואים משמע דקודם נישואים מענה. יש ירושלמי שאומר שהקניין רק עוזר, לא עוזר אחרי נישואים. אז עושים דיוק, משמע דווקא אחרי נישואים לא עוזר. אבל משמע אחרי נישואים לא עוזר, אבל לפני נישואים כן עוזר. משמע, you make a דיוק, עושים דיוק שאחרי הנישואים זה כן עוזר. Yeah. Before you do it. לא, אבל למה זה קניין לא אוכל אחרי זה? בגלל מי זה מכילה. אחרי ביה זה כבר מחלה. אחרי הביה אתה לא יכול לדרוש שום דבר. כבר נעשה את הדבר. בוא נראה ויש חולקים. לא מצאתי מי שחולק על זה. אומר החם, הרמה אומר ויש חולקים. אני לא מצאתי מי שחולק על זה. לא מצאתי מי שחולק על זה. והבח סימן נון ה. מה? כן. Join the ceremony. Yeah, it has to be before. It has to be before the...
לא, אבל גם אחרי הגעת בקודש שנתלי, אם זה תחת החופה, אפשר לעשות. כן, כשנסורם אוקיי, לא מצאתי מי שחולק על זה. כתב את דברי מרדכי, משמע שחולק על זה. ויש לדחות, הוא אומר, זה לא פשוט שיש חולקים על זה. אז מה שעושים קניין זה מנהג. זה לא ממש, זה לא משמע. כן? תת. כל הפוחת משיעור הכתובה. מה? Read. You mean? Why we read after the Ketubah? No, you can read, but to be signed. Machloket. But my question is this: how can it be signed before? אז נאי, זה אז נאי. אני חותם על כתובה בגלל שעוד מעט יהיה קידושים. על תנאי שאני מקדש אותך. אז יש אומרים שאסור לחתום את הכתובה לפני הקידושים. כן. כן, כן. Just before the kiddushim. כן, אבל יש אומרים שלא. יש שתי בעיות. שאם... יש שתי בעיות. It's not practical to sign afterwards. כן, כן, זה בעיה. אבל בצד שני יש בעיה ש... לא, לא, זה לא הבעיה העיקרי. הבעיה העיקרי בשולחן ערוך הוא שהעדים צריכים לקרוא את הכתובה. ואף אחד לא קורא. אז מה עושים? סומכים, כמו הרמ"א אומר, על הרבי that read it in public. So when this time they heard the כתובה, that is a plus to sign after. The plus to sign before is יש אומרים שאסור לחיות עם אישה בלי כתובה, כן? Right. ויש אומרים שהחופה זה כבר נישואים. Right. אז אתה בנישואים בלי כתובה, אז זה אסור. Right. בגלל זה יפה סיין ביפור. ראינו את זה. Yeah. אז you have a contradiction in הלכה. Yeah. Meaning, בצד אחד יותר טוב לחתום תחת החופה כדי שהוא יקרא את זה ברבים והעדים ישמעו את זה ויחתמו אחרי שמיעה. בצד שני, לפי כמה פוסקים, יש איסור להיות תחת החופה בלי כתובה. טוב, יהיה בפלוס עוד מינוס. אז יהיה כתובה בלי כתובה? לא. ייקח כתובה, אבל מכל מקום עם NBA, אז הוא לא חייב בעיקר כתובה, הוא לא חייב בתוספת כתובה. תוספת כתובה הוא רק חייב אחרי הביה, או אחרי הייחוד. עיקר כתובה יש חייב אחרי אירוסים. So if he dies just after the ring, he's not נפקא מינה for the כתובה. There's no נפקא מינה? No. Because you have to pay anyway the עיקר כתובה even if it's not כתובה. זה תקנת חכמים. The Tosefet Ketuvah that you need a sign, you don't have to pay because you never have bio. Uh-huh. So you don't have coming. So. But we have to have a Ketuvah. No, we need a Ketuvah, you're right. We need to bring a Ketuvah to see. Maybe somebody here from the home downstairs. You have a Ketuvah, Ken? Ketuvah. אין כאן מה בכולל? טוב. כל הפוחת משיעור הכתובה, בעילתו בעילת זנות. כמסנים עושים בעילת זנות. כל הפוחת, כל מי שעושה פחות. We speak about less of 200 zuz. Davka, no? What do you mean even? I don't know. Lost of pachot of 200 zuz. Meaning, זה מעניין, לפי אשכנזי, אם אשכנזי יש לו כתובה ספרדי, אז זה בלעד זנות? Because it's all color. לא, בגלל, לפי אשכנזי, אם הוא צריך 200 כסף מלא. Right. ולפי ספרדים, זה רק שמינית מזה. אז נגיד אשכנזי שיש לו... כתובה ספרדית זה בעיה גדולה? Yeah, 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 yeah,
זה בעלה גדולה. אם הוא לא עשה תוספת, let's say he didn't put nothing more. He just took the עיקר כתובו. אסור, אסור גם הוא, כבר אשכנזית טובה בכתובה הספרדית. לא, אנחנו אומרים, כל כתובה שהיא פחות מ-200 זוז, זה בליית זוז. But it's not really. It's really. חכמים אמרו שכל ביה שאתה עושה, כל אישה שאין לך כתובה, זה בילת בילת זנות. ככה זה גמור. אז כל הפוחת משיעור הכתובה, בילתו בילת זנות. לא מבעיה עם כתובה, אם כתבה לו אחר כך, התקבלתי ממך הכתובה. או מקסתה, אז אין לדעת קסת פוסקים, אלא אפילו יתנה בשעת הקידושים, שלא יהיה לה כתובה, או שהיא פחות משיעורה, הפרחי שיתנה בתן. לא רק אם אחרי החתונה היא אומרת, אני לא צריך את הכתובה, או היא פוחת לה את הכתובה, שזה אסור, מחלוקת הפוסקים. אבל אפילו אם לפני החתונה, הוא אמר לאישה, אני מתחתן איתך, רק על תנאי, שאת מוכל לי את הכתובה. לא, זה בגלל זנות. תנאי או בטל, תנאי בטל. ויש לה כתובה משלהם, אפילו הכי בלית בלית זנות, כיוון שהיה סבורה שאין לה לא שמחה דתה. אתה מעניין? אתה מבין? זאת אומרת, לא רק היא מוכל לו אחרי החתונה. רגע, רגע. אם היא מוכל לה לו אחרי החתונה שלפי כמה בוסקים, המכילה היא כן מכילה. אז בלית בלית זנות. בגלל שהוא לא חייב לו כתובה עכשיו. אלא אפילו אם הוא התנה לפני החתונה, שכלכולי אלמה זה לא נקרא התנאי שלא בטל. לכולי אלמה התנאי שלא בטל. אז פה, אז אם התנאי שלא בטל, יש למה אתה עם זוז? So למה זה בילת זנות? בגלל שהיא חשבה שאין לה זה בילת זנות. אוקיי, סיבי לא תמיזמי. לא, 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 לא. No, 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 I'm not thinking to do this law. Let's say you do it now with your wife. What? You do it now with your wife, yeah. That she's more yeah. And you marry her. You have to pay her, yes or not. She agreed. She said, I don't need you to. I'm a multi-million. I don't need you to. Yeah, fine. Can you do that, yes or not? Can you not wait a ketubah? No, you have to wait a ketubah. You married her without a ketubah. Can you, no. Can make, she make it now, yeah. That she's more completely. Yeah. Can you do that, yes or not? No. No. Why not? Asur. Because she doesn't believe you. No, not just that. She's the Chachamim didn't time. Want, because we don't want you to divorce her easily. But no, so the Tnai Batel. So no, is Chayav to her Batel Zuz, yes or not? He's not Chayav. He's yes, Mechayav. Because Tnai Batel. But she doesn't want it. But he's Chayav. Is it for his part, he's Chayav? No, for his part, he's Chayav. Okay, fine. No, what's happened? So why is be that new? No, anyway, it's Chayav to her Ketubah, so she has a Ketubah. She hasn't got Ketubah. Yes, she has. No, what's a Ketubah? You have to pay her when you divorce her, when you die. Yeah, yeah. So she has that. Yeah. So why is Bilat Nus? If you didn't give up, if you didn't write a Ketubah. No, there is a Ketubah, but there's no amount. There's no amount. He says, I'm not, I won't pay you. I'm not, here's a Ketubah. It's written in a Ketubah, I'm not paying you. Oh, she didn't write it. Maybe that's not a kesuvah. A kesuvah is part. The kesuvah is no, that no, you no. Pay. He said very simple. The Mechaber explained. And even if the tnai is batel, afilu im atnai batel, and he still hold her 200 zuz. Uh-huh. Now he cannot go away with that. You have to pay 200 zuz. Even like that is a bilat zuz. Why? Because since they did an agreement, and she believes she don't get it, and he believes he don't have to pay it. So it'd be that news. It's no samcha daite. So it'd be that news. To make not a be that news, she have to know that she get 200 zud if he divorce her. Not give her a hashimus. So let's read again. It's well, she cannot be mochel. She cannot be mochel. Not just she cannot be mochel. And even if she cannot be mochel, but if she's mochel, is produced by that znut. It doesn't work. It doesn't work. But you do it by that znut. That is a chidush. Because she thinks she don't have a ketubah, and she thinks he don't have a ketubah. Yeah. Yeah, it's not a chidush. Yeah, yeah. You could say, since it didn't work, yeah. So it's never been a znut because she has a ketubah. But it does work. Yeah.
He has to owe her the money. It does work. He has to owe her the money. What could happen? He could lose all his money. She can lose all. No. The chidush is that even if the she mochel and the mechila don't work, and really still owed her 200 zuz, even like that is a bilat zuz. Why? Because they believe that he work. That is the chidush of the Messiah Yosef. Read again. Kol apochet mishu haktuva. Tet, you with me in tet? What's happening here? It's not on. No, you work. But it's not the problem. The problem here. Okay, forget about that. I went to a wrong step again. He's a Bishuda. He's going, I want to MP3, he's going to wave. Okay. Yes, showman. Okay, Otpa. Kol apochet mishu haktuva. Okay? Kol apochet mishu haktuva. Beilato beilat zuz. כן? כל הפוחת משו הכתובה, בעילתו בעילת זנוס. אז הוא אומר, ולא מבעיה אם כתבה לו כתובה של 200 זוז, ואחר כך התקבלתי ממחו הכתובו. כן? זאת אומרת, אם הוא כתב לה כתובה ואחר כך כתב לו, התקבלתי ממך הכתובו שזה בעילת זנוס, או מקסתה, או אם אוכל קסתה. דאז אין לה לדעת קצת פוסקים, אז זה ודאי, פה ודאי זה בלי הצדות, בגלל שהיא באמת לפי כמה פוסקים, הוא לא חייב לה יותר, אלא אפילו התנה בשעת הקידושים, אפילו אם הוא עשה תנה בשעת הקידושים, שלא יהיה לה כתובה, כן? או שפיחתה משיעורה, הוא עשה פחות ממתן זו, אף על פי שתנו בטל, אף על פי זה גורניש, He still have her to 200 Jews. ויש לה כתובה משלם. ויש לה כתובה שלמה. אפילו הכי בילד בילד זנוס. למה? כיוון שהיא זרועה שאין לה, לא סמכה דייתה. כן? כן, טוב. אם יש משפחות שנוהגים לכתוב בכתובתם יותר משיעור החכמים, אין לבחות בידם. ולא עוד, אלא אפילו אחד מבני המשפחה ההיא שלא כתב כתובה לאשתו מגבים לה בתנאי בייזדין לפי מה שרגלים לכתוב אם יש משפחה שמנהג שלהם זה לכתוב בכתובה $1,000,000 so they cannot be pocket you have to pay $1,000,000 לפי כאן אישה שעבדה כתובתה ידקדקו בכתובות כבורותיה So, אם היא מפסידה כתובה, אתה צריך לבדוק כמה אח שלך כתב כתובה. קוראים לזה משפוחו. קוראים לזה מין המשפוחו. כפי מה שנוהגו, לכתוב בו המשפוחו, כותבים. ואפילו כתב לה, דחזי לחי, אפילו הכי גבה כמנהג המשפוחו. ואם כתובו נשי משפחתו יתרות בכתובו נשי משפחתה עולי ממו ואין יורד אל אם כתובת נשי משפחתו יתרות מכתובת נשי משפחתה עולי ממו ואין יורדות עכשיו אם בוא נגיד אתה רבון חשוב נותן כתובה של $20,000 ואתה מתחתן עם בחורה שמשפחה נותנים $10,000 אז המנהג הולכים לפי הבעל, לא לפי האישה. You have to write $20,000. מנהג, זה המונט הזו כתובה, או go קוראים, זה בעל. כן, קוראים גיז משפחו. היום זה לא so much שייה, זה לא משפחה אינימו. But it's not so much מנהג המשפחה. Maybe it's for a limit. You get into a fight, and the day before, the one that the family wants more money, and you put this money, and whatnot. כותב לה מנהג, לפי המנהג, וכן איש שפסקה להכניס נותן כפי המנהג המדינה. עכשיו הולכים לפי המנהג.
אמרנו בעיקר הדין זה 200 זוז, מחלוקת מה זה 200 זוז, אם זה 100, אם זה 25, זה 200 ממש, אשכנז ספרד. אבל באמת כל זה לא רלוונטי, בגלל הולכים לפי מנהג המדינה. אבל אין מנהג היום. You know, mean today? If it's a year's wages, a year's to live by year. Shayla is a davar hadash. Should that okay, well, how much do you pay? No, a person will get by on myself. Okay, lo dema zimina gamina. Ayoma nyoshe shayin mina gamina. Everybody give what you want today. It's not minag. No, but is it not a year's wage? Maybe it's a minag today. Let's see what said the Rama. ומה שהאישה מכניסה לבעלה, זה הנידוניה. הם מעות, הם גדים, even clothes. ומקבלים עליו, והם בחיוסו. אז הוא חייב לתת לה כל מה שהיא מכניסה, לכתוב בכתובה. נקרא נידוניה בכל מקום, ואינה נגבת אלא עם הכתובה. אבל היא יכולה לקבל את הכסף הזה רק עם הכתובה. אבל לשאר דברים, אין דינו ככתובו. כמו שהתבאר לכמה. ויש מקומות שהחתן מוסיף לה מנידונייתה וכותב יותר ממה שקיבל והולכים בזה אחרי המנהל. אוקיי. ומן הסתם החיוס הנידוניה עליו, כמו שם. ואם יחצה להניח לה ברשוסה ושלא לקבל החיוס עליהם, הרשות בידו זה קמסן גדול. מה הוא אומר? יסי, אני לא רוצה החיות על הנידוניה. אדוני נידוניה. You understand? היא רוצה להביא בבית 100 כבשים, זה הרבה כסף. עכשיו 100 כבשים נספור, אבל אתה יודע שאין לך, אתה לא יודע לעשות עם כבשים. אתה לא רוצה לקחת אחריות. אם היא מכניסה 100 כבשים, 100 כבשים זה 10,000 דולר, נגיד, 100 דולר כל, לא יודע כמה זה. הרבה. אז 100 כבשים זה הרבה כסף, זה 30,000 דולר. אני לא רוצה לכתוב בכתובה שאני חייב עכשיו לקבל את הכבשים, לטפל בהם, ואם אני דיבור, אז תופי יהיו 30,000 דולר. אז אתה יכול לכתוב, אני לא רוצה את הנידוניה, ואני לא רוצה להתחייב מהנידוניה, וזה בסדר. You don't have to accept the נידוניה, let's say that. Because if you accept the נידוניה, you have to מתחייב for the סכום of the נידוניה when you divorce her. And you say, I don't want. Maybe I divorce her in 6 months, and I know this girl, she wants to go in a restaurant every night, and we burn all the money after 6 months. After I divorce, I have to pay everything back. No. So I don't want the נידוניה. או מן הסתם אחריות הנידוניה עליו. אבל אם הוא לא כתב שהוא לא רוצה אחריות על הנידוניה, מן הסתם אחריות על הנידוניה עליו. Meaning if she brings stuff and you don't write nothing in your כתובה, and חד לשלום you divorce, you have to pay all the נידוניה. אבל אם יחצה להניח לה ברשותה ושלא לקבל אחריה אחרה, הרשות בידו, זה התמירה. כן? וכשאב קיים ומסי ביתו כותבים ודין הנדוניה והנהלת לה מבאביו. וכשאין אב קיים כותבים מבי נסו. כן, זה כותבים בכתובה. שאם אבא קיים כותבים, כן, מבי אביה או משפחת אביה. אבל אם אבא הוא לא קיים כותבים מבי נסה. זה נראה בכתובה עצם. מיועים שינה לטלנד בייס, זה לא קרה. ובכתובה גרושה כותבים מתחקתה כדי שידעו שהיא גרושה ואסורה לכהנים. כן, חשוב מאוד לכתוב בכתובה a divorced woman, כותבים את המילים שהיא גרושה, קוראים מתחיקתה. מתחיקתה זה קרת, זאת אומרת חיתוס, דיבורס. וכשבא לגבות כתובתה מגבים לה מה שבכתובתה לפי מנהג המדינה. ואם היא אומרת שהוסיף לה יותר מן המנהג, צריכה להביא ראיה. ואם היא אומרת שבאמת היה יותר מהמנהג, היא צריכה להביא ראיה לדברה. אבל אם יש בידה שטר כתובה שאינה מקוים, או שאחד מהעדים פסול, אבל פי שמראה התנאים שביניהם שהוא צריך להוסיף לה, אינה גובה אלא כמנהג המדינה. אוקיי, זה פשוט. כן, איש יש לה כתובה. That she promised to her $1 million, but the shtar is not mekuyam, or one of the edim dead, and nobody knows his sign, or one of the edim is pasul, so she don't get nothing. She gets like minag amedina. Ubechol elu advarim ki yotze bahem minag amedina uikar ve'alpidanim ve'ushaya oto aminag pasut bechol amedina. And he said, the minag amedina is ikar in the Ketubah.
Yeah. But I believe he's not minhag today. What the average person goes, what you give to the shatkin, there's a man. Let's say, is too much for me. I want to go in the Ikar Torah. Can you do it? If she's masking. If she's masking. If she's masking. Who? Osama. If she wants to give and at least to his minhag, then should be ado. Madai. I don't have to go, if you don't want the minhag, you cannot go against the Torah, but you can go against the minhag. If you and me don't want the minhag, it's no problem. Ubilmat shelo yiprod mima shetiknu rabbanan, ze vadai. Parod mima taim zu, ze asu. Vedire li davka shitna kan b'shat she'asta ashiduchim, aval im asu ashiduchim stam, v'shiabdu atzman b'knasot, shem yichtov ki minhag ve'lo yochel ish, that calls that the bisman ashiduchim. אבל אם עשו את הוורט, וכבר אי אפשר להתנות. כי היא מתבייש to break the שידוכים. So you force her to receive less. You can change the minhag just if you change the minhag before the שידוך. What's the שידוך? It's the וורט. Everybody agree that... You said how Abakadash is... No. שידוך, you're a וורט. You know what the וורט? Yeah. Engagement that you can marry with her. That's why not engaged, because you don't know what one is. You broke a salachat, and you signed something, you signed with knasot. But if you broke the engagement, you have to pay $10,000. Very, very serious. But the Ashkenazim is very serious. Then do it. You do that. I paid out. I broke an engagement, I paid out. No. I broke an engagement too, I paid. She asked me 100 rows, raised rows. 100 flowers of rose. I sent to her 100 rows. I was young. I was like 18. I was a machine. I paid a few, whatever, not very much. Convenience money. Yeah. No, but why do you have to? So it's better not to send anything. No, it's better not to have a vote. No, because we want people to get married. After the people, it's like a way to push the people to get married. Ashkenazim don't do it. Ashkenazim don't work. They help you either. Ubimad yifrod mima shetiknu. Oh, aber achi avot velo yuchal leshanot. V'yesh mikomot shenoagim lichtov kol haktuva b'shavi afilu lo ichnisa lo klum. Oh, v'yesh noagim lichtov like arminag. We called him Nidunia. We called him Tosefet. We called him Ikar, even if she didn't bring nothing. Afilu im lo yvi Nidunia, kodvim. Can she reveal Mashu? They show me Kmo Ikar Aktuba. My time, God, my time. Ve'im yirtze leosif la, ve'im yirtze lefrot la, yeh ktuba lakar ve'kar kibalti al ktubati ve'ken nohagim b'minyat elu. Ve'zeh ha'minag Ashkenaz. Minag Ashkenaz zeh lichtov ve'keneg adu dini asach matayim ve'od tosefet sach hakol 800. Zuh 800, zuh zish $8,000 for an Ashkenaz. Okay, that is more or less good. No se isha b'makom echad al dat shetadur imo b'makom הולכים אחרי מקומו. כן. אז מי שמתחתן עם אישה במקום אחר, על דעת שתדור עמו במקומו, הולכים אחרי מקומו. זה מקום of the husband קובע. כן? She have to leave where you live. They tell אוקיי, בואו נגמור את הסימן ונראה קצת את הספר הזה. במקום שאין רגילים לחתום בכתובה, אלא ארוהים להיד, לא יכתום מי שאינו יודע לקרוא. אתה רואה? במקום שלא יודעים, לא נוהגים לחתום את הכתובה, לא חותמים אותה. והמחבר אומר, יותר טוב לא לחתום אם הוא לא יודע לקרוא. If you don't know how to read, don't sign it. ולכן, עם הארץ שבא לגרש ואומר אחר כך שלא הבין מה שהיה כתוב בתנאים או בכתובה, אינו נאמן. דוודאי העדים לא חתמו מה שלא ידעו לפניו תחילה על פה. They have
You see, how much nobody does after this. It's terrible. And after all, we but don't believe him. Basically, they have to know how much geld he's giving over. Yeah, but look at the problem. The problem is, they never has an idea. What? The idea they believe we give him an honor. They just know, Baruch Hashem, that they have to see the ring. They know. That's on the Kiddushim. This is on the Kusuba, but it's because it was the Gel. It's too quick. Yeah, but some people don't know Hebrew good, and the guy read, and they don't know what Alpayim Bechamei is. But you don't know either. Do you know? No, but they did not write it. I don't know. Why did they not write it in shekels? Why did they not say? I don't know. I see the Mitzvot is very bad. If you're Mitzvot Kiddushim, you have to be careful. To say to the people, okay, בוא נמשיך את הנושא הזה. There's not much money involved. Yeah, בוא נעשה. אנחנו דו בכסף. How much geld is the amount? Yeah, let's do again this smell. Does he know how much geld he's to fork out? So the consumer is still good. Right? He doesn't know how much is written in it. He's not believed. It's good. He's not believed to say he doesn't know. You have to pay. He doesn't know what it is. What do you mean he doesn't know? He doesn't know. It's a regular customer, I don't know. He doesn't know. He knows nothing. He doesn't know anything. Right? He doesn't know either. You have to find it. It's very important. I thought they do a regular amount for everybody. I think it's rather wild, but maybe it's a normal amount. Okay, but I'll draw a amount. I want to do a amount, and after we go back to the Kiddushin. אז אנחנו אומרים, כן, אנחנו עושים את המאות. עושים את המאות, כן, פרק יודעת. הלו? רבי ניווי צ'ווי, אתם יודעים פה עוד רבי? אוקיי, אוקיי, פתקו להם. עוד רפן, שם פלן כבר. סופר, אדמה, קלטו. צ'או. אוקיי, let's finish that. Let's take 10 minutes. אלו הם המאות שכותבים בשתי הכתובה. כמה כסף אתה כותב? פה עכשיו זה למעשה. שני. כן, התחייבות של מאות הכתובה בשתי הכתובה שהבן מחייב כלפי אשתו במקרה שיגח שינה או שימות חס ושלום מורכבת בשלושה חלקים. We explain that. זה כסף is מורכב בשלושה חלקים. א', עיקר הכתובה, שהבעל מחייב לכתובה לאשתו. שתם, זכות הנדוניה, שאישה הכניסה לבעלה. ג', תוספת כתובה, שהבעל מוסיף לאשתו כפי רצונו או כמאמינג. והיינו תוספת של עיקר הכתובה או תוספת על הנדוניה. טוב, אוקיי? Tell me again, what are the three parts of the כתובה? The Ika, the כתובה, the דוניה, and the תוספת. יפה. עיקר הכתובה אין פה עתים ומתיים. עיקר הכתובה, how much is less, cannot be less, top? If it's a בתולה, less top ומתיים. אוקיי, עכשיו אמרנו, מה זה עיקר? מה זה זוזים מדובר כאן? אז יש פה כסף נקי, או לא? יש פה מחלוקת המחנו בין הראשונים, אם אומנם זה כסף טהור, או לא? אם זה כסף מדינה שהוא שבע חלקים נחושת, הוא explain that, וחלק אחד של כסף. אז זה רק 25 זוזים של כסף טהור. ויש חולקים וסוברים ש-200 זוזים אלו הם מכסף נקי הנקרא מאות צורי. בקהלת ספרדים, הספרדים חושבים שעיקר הכתובה זה רק 25 זוזי כסף טהור. וקהלות אשכנזים סוברים שזה 200 זוזי כסף נקי. אז זה הרבה, זה 8 פעמים יותר. אשכנזים צריכים לכתוב עיקר כתובה 8 פעמים יותר מהספרדים. ומהו ערך משקל זה? ראינו, עשינו את הפלפול, אתם זוכרים? משקל זו זה 9 ו-6 שערות וכו', זה 2,400 שערות או 19,200 וכו' וכו'. אז we say, more or less, לספרדים זה 120 גרם של כסף טהור, ולאשכנזים זה 960. כן? עכשיו, מה? עכשיו, צריכים לברר באופן ברור מהו סכום מאות זמנים
שניתן לקנות על ידם כסף נקי במשקל האומר למעלה. או בסכום מאוד זה ירחו את המתיים זוזים של עיקר הכתועה. Very simple. You open your newspaper. כמה עולה היום 960 גרם of כסף. פה נשכנזי. עכשיו יש אומרים שהכסף שלנו הוא לא טעור. יש 16% של פסולת. אז הצעיר להוסיף 16%. 16% of 960 is... No, somebody did mathematics? Yeah. 960, very simple. Is 100, 1,000, that is a 1,163 grams. It's 1, let's say to be clear, 1,120 grams. How much is a gram of silver today? We'd like to know. So if you times it by 8, put the... That is a Ikar Ketuba. Ashkenazim is eight times more than eight times more. Sfaradim is 120 grams there. Plus 16 achuz if you want to be machmir. Meaning it's 130 grams. 140 grams. Because he said, they said some people say it's a homo. That today the silver is not pure. ומותר שלא להראה בכתובה את המתיים זוז לפי מטבע שבזמנו, לפי שעלולים להטות בהערכה. אז הוא אומר, יותר טוב לא לכתוב סכומים. אתה כותב 200 גרם לחזי בדורה, איסה? כן. האם חובה היא על הבעל מן התוירו לכתוב לאישה בכתובה 200 זוז, או אינו מדרבנן? בדור הזה נחלקו התנאים. זה מחלקת תנאים אם כתובה כסף, כתובה זה מדורה איסה, או מדרבנן. ואחרים הראשונים והפוסקים, יש בפנים שלא נחלקו אלא על סכום 200 זוז, אם מן התוירו מדרבנן. אבל לכל הדעות יש חובה על הבעל לכתוב לאשתו כתובה סכום כסף מסוים מדרייסא. מאות הנידוניה שכותבים בכתובה כיצד? איך כותבים מאות הנידוניה? מאות האישה שמכניסה לבעלה. אומרת שהיא גיטו יום, שהיא גיטו יום. וכן נכסים וחבצים שהאישה מביאה לבעלה. נקראים נידוניה. ואותם כותבים בכתובה בתור נידוניה שהאישה הכניסה לבעלה. אין כותבים לפחת החבצים לכיסא. אתה לא כותב הכל. האישה הביאה אוטו, מצדה, וגם מרסדס. כן, בדיוק. אין כותבים לפחת החבצים שהכניס האישה, אלא כוללים הכל ביחד. עומד שמונה, איזד. וכותבים שהכניסה לו חבצים ותכשיטים בסך, כך וכך. But sometimes she bring $1 million, what you doing? Yeah. But he's מתחייב to pay back if he divorces. You can't keep her own money? No. You can't keep anything that you have. That's the problem. I think they can't. He's on ease. She brings 3 apartments. He cannot sell the apartment. But the rent is his. Oh, yes, Sonny Barzel. She can say to him, I bring to you $1 million. You do what you want with it, but when I divorce, I want $1 million back. That is Sonny Barzel. That's written in the Kesuva or in the Nidunia? Nidunia, we're in the Kesuva. Ala Gardam Shal Advorim, Nechshavim Kenudia. דינו הפוסקים לגבי דברים שונים, כגון מתנות שהכלה נותנת לחתן בתקופת השידוכים. אוקיי, אם רושמים אותם כשטר הכתובה. אוקיי, forget about it. If you write them, זה מתנות או לא. וכן דינו בזה לעניין מתנות שהחתן נותן לכלה. אוקיי, forget about it.
תוספת כתובה כותבים לפי מנהג המדינה. תוספת לפי המדינה. אין תוספת על עיקר הכתובה, אין תוספת על הנדוניה. והוא שיהיה אותו מנהג פשוט בכל המדינה. You see? שוכן אמר להביא ג'זו. וסודן. חתן שבא מעיר אחרת, אינו רשאי לשנות מנהג העיר אשר שם נושא את אשתו. שכל הנושא אישה סתם דתו על פי מנהג המקום. וכשהתנה עם אשתו שידורו בעיר מגורו, כותב לה תוספת כתובה כפי מנהג עיר מגורו, לפי זה סוף. אבל פי שהניסויים התקינו בעיר מגורו, ואין הבדל בין אם התנה עימה שמיד אחרי החתונה תלך עמו לעיר מגורו, ולבין שהתנה עימה שתלך עמו אחרי 2 או 3 שנים, שבכל אופן הולכים אחרי מנהג מקומו. You understand? אם הוא בא בניו יורק, זה מנהג המדינה ישראל את הכתובה of $20,000. And he married in Jerusalem. And the מנהג of Jerusalem is to write $10,000. He cannot write $10,000. He has to write $20,000 like his place. If he has the dad to come back to New York. אם יש לו, הולכים, אבל אם הוא אומר, אני עכשיו ירושלמי, what do you want for my life? I'm living here now. So he's, he write, הוא כותב לפי מנהג ירושלים. אבל אם יש לו דת לחזור ל... מקומו הולכים לפי מקומו. Yes, go nachlas nachlas. What's his name? We'll do nachlas. Okay, tomorrow we see the rest. But I don't know what to do with this minhag today. We have to ask. You to nachlas a certain ksuva here in Yerushalayim. The nachlas no. Shiva, nachlas Shiva. So, okay, can you?